ריקוד זוגות, המלאך שלי, ביצוע שלומי שבת וירון כהן, מילים ולחן, ירון כהן. שני בני הזוג על קו המעגל, בת בימין בן בשמאל, רדיפה 2-3, תימנית לאחור. החלפת מקום, שתי ידיים, הבת עוברת, פנים למרכז המעגל, נכנסים פנימה. פנימה 2-3, לאחור 2-3, תימנית עוזבים את היד, הבן פונה שמאלה והכל מההתחלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. פנימה למרכז, החוצה 2, 3. צעדה תימנית, 5, 6, 7, 8. חלק הבא, בת בימין בן בשמאל. עלייה, סיכול חילוף וקשת לאחור. חוזרים ברדיפה לפנים, משקל פנים אל פנים. תימנית לאחור, כריכה של הבת. ביחד 2, 3, שחרר את הבת. 1, 2, סגור, עלה, לאחור, 2, 3, קשת, 2, 3, משקל הצידה, תימנית לאחור, ביחד, 2, 3, סיבוב, 2, 3, 1, 2, סגור. הפזמון והסיום של הריקוד, בת בימין, סיבוב שלם, על קו המעגל, קדימה, תימנית, החלף מקום, ואותו דבר לצד שני, סיבוב, 2, 3, ביחד, צעדה תימנית החלף מקום, מיד בין למרכז בת החוצה, נפרדים, 2, 3, חוזרים, אחיזה מוצלבת, הבת בימין, הבן בשמאל, החלף מקום, 2, 3, ובמצב הזה אנחנו נמצאים מיד של ימין על צוואר הבת, מסתובבים ביחד עם כיוון השעון, כשמגיעים פנים למרכז, הבת עושה תימנית לאחור, הבן פונה למרכז המעגל שמאלה, צעדה תימנית, הבת עושה, ו... וכל הפזמון הזה חוזר, סיבוב, 2, 3, קדימה, 2, תימנית החלף מקום, לצד שני, סיבוב, 2, 3, קדימה, צעדה תימנית החלף, ונפרדים, נפרדים, 2, 3, חוזרים, 2, 3, 1, 2, 3, 4, יד אחרי הראש, ביחד, 2, 3, סיבוב, 2, 3, צעדה תימנית, והתחלת הריקוד, לסיום הריקוד, התחלה, תימנית לאחור, בת לימין הבן, סיום, נכנסים עם עלייה, המלאך שלי. אל תאמרי שזה נגמר, אל תאמרי שזה עבר, לא אוכל להיות לבד כאן בלעדיי. זיכרון אחד נזכר, זה נראה לי קצת מוזר, שהלב שלי בוער קורא אליי. עד אלייך באתי, עד חלום שלי, רק אותך רואה. עד אלייך באתי, עד חלום שלי, רק אותך רואה. כוכב שבי, אני אשלם איתך את כל שרק תרצי, אני אתן לך אהובתי. את המלך שלי, אני אוהב אותך, את הכוכב שבי, אני אשלם איתך את כל שרק תרצי, אני אתן לך אהובתי. רק אל תאמרי שזה נגמר, רק אל תאמרי שזה עבר, לא אוכל להיות לבד כאן בלעדייך. אז תני לי רגע מאושר, בלעדייך מיותר, והלילה עוד יאיר לי את פנייך.
אלייך באתי עד חלום שלי רק אותך אותך אוהב כל אלותיי את המלך שלי אני אוהב אותך את הכוכב שבי אני אשלם איתך את כל שרק תרצי אני אתן לך אהובתי אל תאמרי שזה נגמר, אל תאמרי שזה עבר.